אהלן חברים, תודה רבה שאתם מצטרפים לעוד סרטון. תעשו פאוזה קטנה ממש כבר בפתיחת הדברים שלי ותנסו לחשוב על חמשת המניות בתוך ה-S&P, בתוך 500 המניות שמייצגות את ה-S&P, שהביאו מתחילת השנה, כלומר מהראשון לינואר, את הביצועים הטובים ביותר. קחו לעצמכם כמה רגעים, בעצם קחו את הפתיח לחשוב על זה, ואנחנו כבר חוזרים. תודה רבה שחזרתם חברים, אני אדם ויינשטיין, יוטיובר פיננסי ישראלי. האמת כבר לא רק פיננסי, עולים גם תכנים אחרים, לאט לאט מנסים ככה לגוון את התוכן, כל מה שתשמעו כאן בסרטון זה לא המלצה או איזושהי דחיפה לפעולה, וכמובן שאם מה שאתם שומעים פה מעניין אתכם, ובא לכם לקחת את הידע שלכם קדימה, באמת להבין מה אתם עושים ולקבל את ההחלטות שלכם בצורה מקצועית, ללמוד את שוק ההון כמו שצריך, יש לי קורס שאני מעביר בליווי אישי באחד על אחד, כל הפרטים נמצאים למטה בתיאור, אתם נכנסים לאתר שלי, יש שם את כל מה שאתם צריכים לדעת בגדול, אבל אתם גם יכולים להזמין שיחת היכרות של רבע שעה, 20 דקות בחינם לגמרי, ושם אני אסביר לכם יותר ונוכל לצאת לדרך בהקדם. אז ביקשתי מכם לחשוב על חמשת המניות שביצעו את ה... בעצם נתנו את התצוגה הטובה ביותר מבחינת מחיר המניה שלהם מתחילת השנה, ובואו נראה את התוצאות. בגדול אנחנו בשנה מעולה, מתחילת 2023 אנחנו בעליות, נכון שבשבוע, שבועיים האחרונים יש לנו קצת ירידות, אבל בתכלס זה לא באמת מרגש, זה לא באמת כזה ביג דיל. מי שנכנס בחודשיים, שלושה האחרונים, הוא יתרגל רק לעלות, לעלות, לעלות. בשוק ההון זה לא תמיד עובד ככה, זה לא אומר שאתם עושים משהו לא נכון, הכל בסדר, אתם בחברה טובה. בואו נחזור למניות שדיברנו עליהן. אז במקום הראשון יש לנו את מניית נווידה, NVDA, NVIDIA כמובן, 178% עלו הכי הרבה מבין כל המניות ה-S&P, חברות היותר לגיטימיות, נקרא לזה ככה בשוק. במקום השני, Meta, דרך אגב, שתי החברות האלה נמצאות אצלי בתיק, אז אם הייתם לומדים אצלי, אולי הייתם מרוויחים מזה משהו, אבל בואו נמשיך למניה הבאה, המניה הבאה היא RCL, וזה התחום שהיום אנחנו ניגע בו טיפה יותר, מניות הקרוזים, רויאל קריביאן, עם עלייה של 96% מתחילת השנה. במקום הרביעי יש לנו את מניית טסלה, TSLA, שהייתה להם 2022 מאוד מאוד קשה, אבל משקיעי טסלה, אל תהיו כל כך בטוחים שזה הולך להימשך למשך זמן, כי אתם יודעים, המנכ״ל שלכם הולך להיפגש עם המנכ״ל של מטה בקרוב בזירת האגרוף. הקרב הזה הוא באמת הולך לקרות לפי מה שאני מבין כרגע. I was talking to both Elon and Mark last night. Both guys are absolutely dead serious about this. אולי זה איזשהו בלוף שהתבטל ברגע האחרון, אני ממש מקווה שזה יצא לפועל. כנראה שזה יהיה בין אירועי הספורט החובבני, טוב, באירועי הספורט החובבני, זה בטוח יהיה האירוע הנצפה ביותר שיש. נכון שהיה לנו את הקרב של פלויד מייוודר נגד מגרגור, אז כמה צפיות היו לו, זה בין האירועים הנצפים ביותר, אולי חוץ מגמר המונדיאל. תחשבו שפה לאילון מאסק יש 144 מיליון עוקבים בטוויטר, למרק צוקרברג יש עוד 120 מיליון עוקבים בפייסבוק. בקיצור, כל העולם מדבר על זה. מישהו ידע את התאריך לזה שיעדכן אותנו למטה בתגובות, אבל לפי מה שאני מבין זה רציני, זה הולך לקרות, ואני בצד שגם מאמר על צוקרברג, וגם יותר טוב לי שהוא ינצח. לפי דעתי הוא קצת יותר אתלטי, וגם יש לו פחות לחץ, החברה שלו בנויה בצורה יותר מסודרת, פחות ציפיות, פחות, נראה לי, שתיהם עובדים מאוד מאוד קשה, אבל לדעתי לצוקרברג יש אפשרות להתכונן יותר, למרות שמבחינה הפיזית אילון מאסק נראה כזה קצת יותר בשרני כזה, קצת יותר חזק. קיצור, יהיה מעניין, אני מדבר גם על זה. יש לי רקע גם באומנויות לחימה, למי שלא יודע, אני חגורה שחורה בג'ודו וגם עובד בזה קצת, אז אולי נדבר גם על זה בהמשך. והמניה האחרונה שאנחנו נתקוף אותה היום היא מניית CCL, קרניבל קרוז ליין, שיש לנו היסטוריה לא כל כך נעימה איתה כאן בערוץ. הם עלו מתחילת השנה ב-81%. אז אולי עכשיו מתחיל איזשהו קאמבק מטורף במניות הקרוזים, זאת אומרת, הוא כבר התחיל, אין פה שאלה. מי שאימר נכון במצב הזה, באמת הייתי משתמש במילה אימר, כי למניות מאוד מסוכנות, מתחילת השנה הביצועים שלו הם פנטסטיים. מי שמחזיק יותר זמן אחורה, פה כבר יש בעיה, כי אם אנחנו מסתכלים על הביצועים של קרניבל בעשר שנים האחרונות, הייתם קונים לפני עשר שנים בדיוק, הייתם מפסידים מאז בערך 54% על ערך המניה, מה שכן, הייתם צוברים קצת דיבידנדים לאורך התקופה, אז יכול להיות שהמצב שלכם הוא קצת פחות גרוע, אבל בגדול נוראי. ולמי שלא מבין עדיין באיזה חברות מדובר, זה חברות הקרוזים הגדולות ביותר בעולם, ובגדול, המצב עכשיו מתחיל להשתפר שם, כי אנחנו בתקופה שבה הקורונה מאחורינו, אמנם עדיין יש מיתון עולמי, אנחנו עוד לא נכנסנו עליו אולי מבחינה רשמית, אולי בסוף לא יכריזו עליו בצורה המקובלת, כי המצב הוא קצת יותר טוב ממה שחשבו שיהיה. לא חשוב, בכל מקרה זה קצת מפתיע אותי, אבל מהכתבות שעולות בוול סטריט ג'ורנל ומהנתונים, ורק אתמול התפרסמו דוחות של קרניבל קרוז ליין, המצב מצוין. המצב הוא כל כך מצוין שבעצם בוול סטריט ג'ורנל מדווחים שיש מעל 100% תפוסה על האוניות. זאת אומרת, אני לא מבין פרקטית איך זה עובד, כי אני יודע שאני ואשתי לא היינו מסכימים לחלוק את הקבינה שלנו עם עוד זוג שאנחנו לא מכירים, אבל זה מה שקורה, כלומר יש ביקוש מטורף. בנוסף, המחירים עלו לעומת השנה שעברה, המחירים עלו בכ-35% לדיל הקלאסי,
של 5 לילות, מ-551 דולר לאזור ה-743 דולר לחבילה. והמודל העסקי הוא מאוד מאוד פשוט, זה גם הכרטיסים האלה וגם הבילויים בתוך האונייה עצמה. עכשיו, קודם כל צריך להבין את העסק הזה, הקורונה ריסקה אותו לגמרי, ותכף אנחנו נסתכל על התמונה רחבה, על הפיננסים, אנחנו לא ניגע בזה יותר מדי לעומק, כן? נשמור על הסרטון די פשוט, אבל הקורונה ריסקה את העסק הזה למצב שההכנסות שלהם ירדו ממש ב-100% מן הסתם, ומה שנוצר עכשיו, בגלל התקופה המאוד ארוכה שבה ההכנסות נפגעו, יש עכשיו איזושהי תופעה כזאת של מין ביקוש חוזר או pent-up demand, כמו שראינו בלס וגאס. גם לס וגאס נסגרה לתקופה, לא היו בילויים, קזינו, עניינים. היום הדברים הם חזרו פחות או יותר למצבם הרגיל, כאן לגבי קולנוע ועוד 1,001 בילויים כאלה ואחרים שנפגעו בקורונה ועכשיו הם חוזרים. פה אנחנו בעסק מאוד מעניין, כי נכון שיש מיתון, אבל צריך לשאול את עצמנו מי הם הלקוחות הפוטנציאליים של קרניבל. לא אנשים מסכנים, זה לא אנשים שלא מצליחים לסגור את החודש, זה אנשים שהגיל הממוצע של בן אדם שנמצא על הקרוז זה לא בילוי לילדים, הוא בערך בן אדם בן 47 ואפשר למצוא שם מלא מלא פנסיונרים שכבר דאגו לחלק האחרון של החיים שלהם, נקרא לזה ככה, חיים עכשיו בצורה הרבה יותר שלווה, וגם מנסים ככה לברוח מכל המטלות האלה של לשמור על הילדים, אז בכלל איזשהו פוש מטורף לענף הזה, ואנחנו רואים שהביקושים הם בעצם ברמה בסדר גמור, אפילו יותר מזה. אמרתי לכם, מעל 100% תפוסה, כלומר אני לא יודע איך זה פרקטית מתנהל, אבל יכול להיות שפשוט משאירים את אותו לקוח בלופ, הוא כבר הזמין, ואז אומרים לו, או קח את הכסף חזרה, כי קרת איזה תקלה או whatever, אז אנחנו מפצים אותך, פשוט קח את הכסף, או בוא פשוט תחליף לתאריך אחר, כי אנחנו מפוצצים. וגם הנתונים מראים שהפעילות על הסיפון היא גם כן מאוד מאוד חזקה, ואנחנו רואים את הדברים האלה באים לידי ביטוי במחיר המניה. אבל כשאנחנו מתחילים לשלב את הסיפור הפיננסי ולנסות להבין האם יש כאן הזדמנות או לא, קודם כל נתחיל מזה שיש כאן איזושהי הזדמנות. חד משמעית. למה? כי המחיר היום הוא נגיד אצל קרניבל ספציפית, שזו החברה שאנחנו נתעסק בה יותר, כאילו אני לא רוצה לגעת גם ברויאל קריביאן כדי שהסרטון לא יצא יותר מדי ארוך, אבל תמונת מצב הפיננסית שם היא פחות או יותר דומה, כי הם נהנים מאותם יתרונות תחרותיים, מאותו קהל יעד ומאותו קושי פיננסי שתקף אותם ב-2020-2021. אז בגדול מה שאנחנו יכולים לראות שמבחינת הזדמנות, כן, בהזדמנות עצרתי, אז המחיר היום אצל קרניבל הוא למשל 15 דולר למניה, אפילו קצת פחות מזה, 14.6, נכון לצילום הסרטון הזה ביום שלישי. גם נפלו טיפה אתמול אחרי דיווח התוצאות שלהם ב-10%, אז יצר נקודת כניסה אפילו עוד יותר מעניינת למי שהתעניין במניות האלה. אבל הם כבר עשו רלי מטורף מתחילת השנה ואני פספסתי את הרלי הזה, אז מה לעשות? בגדול, אם אנחנו מסתכלים איפה החברות האלה היו לפני הקורונה, אז בממוצע הן נסחרו בין 60 ל-66 דולר ב-2019-2018. אם אנחנו חוזרים לרמות האלה, אנחנו עושים עליית ערך של פי 4 מהמחיר הנוכחי, וזה לא כולל הדיבידנדים שככל הנראה יוחזרו למשקיעים ברגע שהמצב ישתפר. הבעיה שהמצב הוא די מורכב בגלל הנזקים שקרו שם, הם מאוד מיוחדים ביחס לאולי תעשיות אחרות שחזרו לעצמן הרבה יותר מהר. אז הדבר הראשון שאני רוצה להראות לכם הוא טרנד ההכנסות של קרניבל בעשור האחרון. אנחנו יכולים לראות את זה פה בצורה מאוד מאוד ברורה, שהחברה הייתה רגילה לצמוח באיזשהו קצב, זה לא חברת צמיחה, זה חברת ערך קלאסית, חברה די מבוססת עם יסודות חזקים, הם צמחו בקצב איטי, אני חושב, בין 3-5% במשך כמה שנים טובות. הגיעה הקורונה וההכנסות שלהם ירדו לכמה? לאפס. מהר מאוד. אנחנו יכולים לראות שבשנה וחצי האחרונות קצב ההכנסות עולה בצורה מאוד מהירה, כי הוא פשוט מתחיל כאילו מאפס, אז הוא עולה בחדות, וההכנסות היום הן כבר לא רחוקות מאיפה שאנחנו עצרנו במהלך הקורונה. אבל הגרף הבא שאני אראה לכם בעצם מתאר את הביצועים של החברה מבחינת הכנסות ביחס למחיר המניה. אז אנחנו יכולים לראות שבעבר עבור אותן הכנסות ערך המניה היה יכול להיות גבוה פי 3.5, פי 4 יותר, אבל זה עדיין לא קורה. זאת אומרת, הבעיה של המניה הזאת היא לא בהכנסות, אלא בדברים קצת יותר עמוקים, כי בהכנסות הם כבר דיווחו על הרבעון האחרון, ממש מה שדווח אתמול, הם קודם כל עקו בתחזיות, וזה סוג של רבעון בין הטובים שהיו להם, אם לא הטוב ביותר. ההכנסות כבר, האישו הזה, מאחורינו, אבל עדיין המניה לא חזרה לאותן רמות, כי בחברות אחרות גם היה איזושהי ירידה, אבל מהר מאוד ההכנסות חזרו, והמניה הלכה ביחד עם הנתונים הפונדומנטליים, כמו שאנחנו מכירים ברוב המצבים. אבל כמו שאמרתי, פה זה טיפה יותר מורכב. אם אנחנו מסתכלים על הגרף הבא, הגרף הבא מתאר את הרווח התפעולי של קרניבל, וגם הוא לא צמח יותר מדי בשנים לפני הקורונה, הוא היה די יציב, די קבוע, שוליים די בריאים,
איך שזה נראה לפחות היסטורית, ואז התחילו הנפילות. קרניבל זה עסק של קרוזים, של אוניות, יש הרבה מאוד כסף כדי לתחזק את הדבר הזה, וברגע שההכנסות נפלו, עדיין יש הרבה מאוד תשלומים לשלם כדי לתפעל את כל הדברים האלה, אז הרווח התפעולי פשוט ירד במיליארדים לרמות באמת באמת מאוד מאוד שליליות, מה שבעצם מסכן את החברה ומעמיד אותה באפשרות של אולי פשיטת רגל בפרק הזמן הקרוב. לאט לאט אנחנו רואים שהרווח התפעולי מתחיל לצמצם את ההפסדים שלו, וכנראה לפי תחזית האנליסטים כבר בשנה שנתיים הקרובות אנחנו נראה את המספרים חוזרים להיות יותר חיוביים. מה שכן, אנחנו יכולים לראות גם שבעבר החברה חילקה דיווידנדים. ברגע שהחברה נקלעה למשבר פיננסי, הדיווידנדים האלה בעצם הופסקו, ועד לרגע זה הם לא חזרו. כחלק מהערכות שאני מבצע והמחקר שלי, אני משתמש באתר Seeking Alpha. יש לכם את ההרשמה אליו למטה בתיאור. אם אתם מחפשים תמונה יפה כדי לראות את הנתונים ההיסטוריים אחורה יותר מ-10 שנים, ואם אתם מחפשים כתבות איכותיות של אנשים שהם באמת משקיעים בשוק ההון ויש להם הרבה מאוד ניסיון ומסקרים גם את החברות הקטנות וגם את החברות הגדולות, אתם יכולים לקבל שם מלא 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 זוויות, הסתכלות נורא מקצועיות על ההחלטות שלכם ולא סתם לאמר, אז אני מאוד ממליץ לכם, אם בא לכם, יש לכם את הלינק למטה בתיאור, תעיפו מבט, ואנחנו יכולים לראות שבעצם הדיבידנד לא חזר. אם קרניבל יודיעו, אנחנו מתכוונים להחזיר את הדיבידנד, או שכבר החזרנו את הדיבידנד, אני די בטוח שזה יהיה game changer עבור מחיר המניה, והוא מהר מאוד יחזור לרמות הרבה יותר גבוהות. מה שאנחנו רואים עכשיו זה בעצם את אחוז, את הכמות מזומנים שיש לקרניבל על המאזן, והמספר בעצם היה די מתון לאורך השנים, וברגע שהגיעה הקורונה, כדי לא לפשוט רגל, בעצם יש את אותם תשלומים כבדים שדיברנו עליהם, חברה נאלצה לגייס חוב, לקחת על עצמה הלוואות, ואז אנחנו רואים את כמות המזומנים של העולה בצורה חדה, דווקא בשנים הכי קשות, בשנים של הקורונה, זה לא בגלל שהפעילות העסקית שלה התרחבה והם הצליחו, אלא פשוט הם לקחו הלוואות מגופים פיננסיים כאלה ואחרים, ולאט לאט כמות המזומנים הזאת הולכת ויורדת. מה שכן, אנחנו יכולים לראות במאזן שלה שהחובות שלה עלו לממדים מפלצתיים, והיום המאזן שלה הוא בעצם מה שתוקע את החברה לחזור לרווחיות שאנחנו היינו רגילים לראות לפני הקורונה, ובעצם מונע מהמניה לחזור להיסחר במחירים שהיו לפני כן, כי אין סיכוי שאנחנו נשלם על חברה עם פי 5 יותר חוב את מה שהיינו משלמים לפני החוב. העניין הזה הוא בעצם מאוד מאוד משמעותי להערכת השווי של החברה, וזה בעצם מה שתוקע אותה כרגע. כשאנחנו מסתכלים על הנקודות החיוביות מצד אחד, אז קודם כל אנחנו מדברים על מחיר אטרקטיבי, כי אמרנו שאם החברה תצליח לחזור ב-4-5 שנים לרווחיות שהיינו רגילים לראות אז, יש לה מניה בערך פי 3.5, פי 4, לא כולל דיבידנדים, לעלות למעלה. בנוסף, התקופה עכשיו יש את הביקוש חוזר הזה, ולקוחות מאוד מאוד רעבים, גם לברוח מהבית, מהעיסוקים המעצבנים עם הנכדים, אני מניח, וגם לבילויים הכיפים האלה, מי שאני לא אצלי להיות בקרוזים, אבל תמיד מספרים שזה החופשה האולטימטיבית, בית מלון נע, אז זה פשוט עכשיו עובד מאוד מאוד חזק. אז זה מהצד הטוב, גם מחיר טוב, גם עסק מעניין, גם איזשהו יתרון תחרותי, אמנם זה אף פעם לא יהיה עסק סופר איכותי. צריך גם להבין שכשיש לנו ערים כאלה של חובות, אז מי שנותן את ההלוואה או מסתכל על חברה כמו קרניבל, הוא אומר, בונה, יש פה סיכוי גדול שאם אנחנו נכנסים למיתון יותר עמוק, או שוב יש איזושהי בעיה בריאותית כזאת ואחרת, יש מצב שאני לא רואה את הקצב שלי בחזרה, זה לא כמו להלוות עכשיו לגוגל או למייקרוסופט, ששם הדברים הרבה יותר בטוחים, וכמובן אנחנו בתקופה שלא שכחתי איכשהו לציין את זה בסרטון, אבל לפחות אנחנו עכשיו עדיין מול המצלמה, אז כמובן הריבית עלתה, אז התשלומי חוב האלה, הריביות בעצם, שהחברה צריכה להחזיר הרבה הרבה יותר גבוהות, ואז אפילו אם הרווח התפעולי הוא חיובי, והחברה חוזרת לרווחיות על הפעילות ליבה שלה, עדיין בשורה התחתונה אנחנו לא נראה רווחים, כי הוצאות המימון יכולות לזנק במאות אחוזים לעומת מה שהתרגלנו לראות, והשוק בעצם מבין את זה, ובגלל זה המניה נשארת באזורים האלה שאנחנו רואים עכשיו. אז זה בעצם האישו הגדול שיש לנו כאן. אם לא היה את זה, המניה כבר הייתה נסחרת ב-30, 40, 50 דולר, אין ספק בכלל. אז זאת תמונת המצב שם. אני כרגע נשאר בחוץ בגלל שיש פה הרבה מאוד גם מה להפסיד. ייקח להם זמן לפי דעתי לטפל בעניין הזה, אנחנו רואים שהחובות זינקו פה במאות אחוזים, זה אישו שיקח להם לטפל בו הרבה מאוד זמן, ואנחנו עדיין במיתון, כל רגע יכול לקרות משהו אחר, ובנוסף יש גם הזדמנויות יותר בריאות, אולי הן לא מציעות לנו פי 3, פי 4 על הכסף בפרק זמן מהיר, אבל יש הזדמנויות יותר סולידיות שאני מסתכל עליהן יותר כרגע. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון, בבקשה אל תשכחו להשאיר לייק במידה ונהנתם, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אוהב אתכם המון, להתראות.